שולחן ערוך, סימן ח', סעיף ח'. יכוון בהתעטפו כשאדם מתעטף בציצית, שציוונו הקדוש ברוך הוא להתעטף בו, כדי שנזכור כל מצוותיו לעשותו. כמו שנאמר, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות השם, ועשיתם אותו. זאת אומרת, חוץ ממה שאדם צריך לכוון, שהוא רוצה לקיים מצוות ציצית, צריך גם לכוון את הכוונה הנ"ל, שנזכור את המצוות של השם לעשותה. וכל זה לכתחילה. אבל בדיעבד, אם לא כיוון, אם הוא לא כיוון, רק הוא מברך את הברכה, אז כבר זה, הברכה בעצמה זה כבר הכוונה, כי בברכה אנחנו אומרים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו להתעטף בציצית, אז זה כבר מספיק. תלמוד עשר ספירות, חלק ב', פרק ב', אות א', ואתה נבהר בחינה ב' שיש בי' ספירות, על אור בחינת אור היושר. האור שמאיר על פי מסך ואור חוזר. כדמיון ג' קווים, כצורת אדם העליון. ג' קווים, זה הצורה הנכונה, שצריכה הרוחניות להיבנות ממנה. כי יש בנו נשמה וגוף, ימין ושמאל, והקו האמצעי, ההתקללות שלהם. רצון להשפיע ורצון לקבל וההתקללות שלו. והנה דרך הקו הנעל, המתפשט מלמעלה למטה, אשר ממנו מתפשטים העיגולים, העיגולים גם מקבלים את ההזנה שלהם מהקו, גם הקו ההוא מתפשט ביושר מלמעלה למטה, מראש גג העליון של עיגול העליון מכולם, הכתר, עד למטה מתחתית סיום כל העיגולים ממש, מלמעלה למטה, כלול מיעוט ספירות, בסוד צלם אדם ישר, גם סוג של תיקון שנקרא ממלה מצדיק. לפעמים הוא אומר, צלם זה משון צל, זה כיסוי על המוחין, האור חוזר מכסה את האור ישר, בעל קומה סקופה, זה גדלות, כלול מרמה חברים, מצטיירים בציור ג' קווים ימין, שמאל ואמצע, כלול מיעוט ספירות בכללות, וכל ספירה וספירה מהם נפרטת ליעוט ספירות עד אין קץ. אז זה עניין ידוע שיש התפרטות של הספירות, זה המבנה של הקו. עשר ספירות שמתפרטות, הקו מתחבר עם העיגולים, יש פה ג' קווים, צלם אדם ישר, בעל קומה סקופה. זה המבנה של הקו. הקדמת ספר הזוהר, עוד סמך ג' והאם מילה סתימה דחוכמתה דחד שתחה, תוך חידוש תורה שהאדם מחדש, קצלקה כאשר הוא עולה, התחברת מילון מילין דעתיק יומי. מתחבר במדרגות של עתיק יומין, של הכתר, וסלקה ונחת בעדיו, עולה ויורד איתה, אור ישר ואור חוזר. ועלת בתמניס הרעל מגניזים, די לא ראתה אלוקים זולתך, ונכנסת ב-18 עולמות גנוזים, שעין לא ראתה אלוקים זולתך. מה זה המושג של 18? חי. מרמז על היסוד, שהוא הספירה התשיעית. יש 9 דאור ישר, ממעלה למטה, ו9 דאור חוזר, ממטה למעלה. ביחד זה נקרא 18 עולמות גנוזים, שעין לא ראתה אלוקים זולתך, כי הזיווג על בחינת היסוד מגלה התגלות אלוקות גדולה מאוד. נפקי מתאמן,
יוצאים משם ושטן ואתם אליה נושלמים, והתעתדו כמה עתיק יומין. באים לפני עתיק יומין, מלאים ושלמים. באי שאתה ערך עתיק יומין באי מילה, וניחה כמה מכולה. באותו זמן מריח עתיק יומין את המילה הזאת, וניחה כמה מכולה. המושג של ריח זה גם מרמז, שזה עולה ממטה למעלה, מעבודת התחתונים. נתי לה אי מילה ואתר לה בתלת מאה ושבין אלף יתרים. לוקח את אותו חידוש ומאתר אותו ב-370,000 אתרות. זה חסר ממספר 430. הגר האמיתיים לא מהירים, בגלל שהבחינה ד' האמיתית, שמה אין זיווק. אי אפשר לתקן את הרצון לקבל הגדול הזה בשיטה אלפי שני. האם מילה תסד וסלקה ונחתה והתאביד הרקיע חדה. אותו חידוש תורה של האדם עולה ויורד, נעשה ממנו רקיע אחד, שעל הרקיע הזה מתגלה אחר כך השם יתברך.